שלום לכם מכלכליסט TV. רבים מאיתנו נאלצו להיפרד ממצלמה דיגיטלית בעקבות נפילה או נפילה למים. חברת אולימפוס חשבה על הבעיה הזו ופיתחה את המצלמה שנקראת טף, שאמורה להתמודד עם אתגרים כאלה. שלום איתי שמושקוביץ. שלום מוזי. אז באמת, במה מדובר? מדובר במצלמה שעמידה לנפילות, למים, אתה רואה שאני מוציא אותה מתוך קערה, היא עמידה אפילו למים בעומק של 10 מטרים. כלומר, היא גם מצלמת אחרי, אבל גם אפשר להכניס אותה לתוך המים ולצלם מתחת למים. אתה יכול לצלם אותי עכשיו, מתוך הקערה? כן, אפשר, אני לא יודע כמה יראו פה. בוא נראה אם יוצא פלאש. אבל הנה. וואלה. יצא פלאש, צילם אותך. אוקיי, אז היא עמידה גם בפני נזקי נפילה ומכות ורטיבות. כן, נזקי נפילה זה עד ל2 מטרים. אפשר לנסות קצת יותר, לא יודע אם הייתי ממליץ. פשוט הגוף הוא באמת מרגיש מאוד מאוד קשיח ויציב. גם אם מפילים את זה, זה פשוט בלוק אחד שנופל, סופג את המכה וממשיך לעבוד. אולי יש סימן קטן של מכה. זה גם עמיד במשקל של עד 100 קילו, דרכתי עליה, ניסיתי, יש אולי סימן קטן של סוליה, אבל זה ממשיך לצלם ולעבוד. מה בדבר המאפיינים הצילומיים שלה? איזה תמונה היא נותנת? חוץ מהעמידות, היא באמת נותנת צילומים טובים מאוד. הצלמה עם חיישן של 14 מגפיקסל. התמונות יוצאות גדולות באיכות מאוד טובה. יש גם צילום וידאו באיכות של HD, אפשר להראות את זה על מסך באיכות HD, בגדלים של 42 אינץ', 50 אינץ', ועדיין התמונה תראה טוב מאוד. יש לה מאפיינים מעניינים אחרים? כן, יש לה למשל גם GPS, איזשהו מקלט שאתה יכול לקלוט בעצם איפה אתה נמצא בעולם, ואז כשאתה מעביר את התמונות למחשב, יש תוכנות שכבר מציגות את זה על גבי מפה, איפה צילמת את התמונה הזאת. טוב לאנשים שחשוב להם לתעד את האליבי שלהם. כן, גם, וגם למי שאוהב לטייל. יש לה גם תפריטים לצילום כמו כל מצלמה רגילה, יש לה גם תפריטים של צילום סצנות מסוימות, צילום אפקטים מיוחדים, גם צילום תלת מימד זה לא הכי נוח כי זה עדשה אחת, אתה צריך לצלם בעצם שתי תמונות בנפרד ולהלביש אותן ביחד, אבל בהחלט כמו מצלמה רגילה, כל התפריטים הרגילים. אז באמת אתה נוגע כאן בנקודה הבאה, למי באמת זה יכול להיות מתאים? זה מתאים למי שאוהב טיולים, לא חייב להיות אקסטרים, אבל מי שרוצה לצלם בנופש ומפחד שהמצלמה תיפול תוך כדי הטיול, או שרוצה לצלם תמונות מתחת למים, כמו שאמרנו, וגם לתעד באמת את ה-GPS, בעיקר לדברים האלה, כי מעבר לזה לא צריך יותר מדי את כל התכונות העמידות האלה. מה לגבי המחיר? המחיר הוא 1,500 שקל למצלמה, זה מחיר שאפשר למצוא מצלמות אחרות קצת יותר טובות אולי מבחינת איכות, אבל לא עמידות כל כך לכל הנזקים השונים שאנחנו יכולים לעשות להן. אז זו המלצה שלך? היית קונה דבר כזה אם היית... אם הייתי יוצא להרבה טיולים ואם הייתי מטייל איתה ברחבי העולם טיול ארוך, כדאי לקחת כזה שיעמוד בכל הנסיעות האלה, כן. טוב, תודה רבה, איתי שמושקוביץ, אתה יכול להחזיר אותה למקום הטבעי שלה, נראה שהיא מסתדרת שם מצוין. כן. ותודה רבה גם לכם שהייתם איתנו להתראות מכלכליסט TV.